מצרים, כל דכפין יתב יכול, כל דצרין יתב יפסח, השנה האחר לשנה הבא, בעד ישראל, השתה חבדי לשנה הבא, בעד ישראל, בני חורין, ההדך דל מסכין, ילדי הקלוע, בתנפי בלד מסר, כל ג'ואני ג'וי הקל, כל מרתז יג'יו יפסח, על סנן נכון, סנטי ג'יה, פי בלד ישראל. על סנן נכון יבין, סנטי ג'יה, פי בלד ישראל, בנין ומתלוקים. אה, חניה, דיחלו הבאתנה, בארעד ישראל. כל דכפין יתב יכול, כל דצריך יתב יפסח, השתה אחא לשנה הבא, בארעד ישראל. השתה אחא עבדי לשנה הבא, בארעד ישראל, בני חורין. הדח בזל מסכין, ילדי אכלו אבטנה, פי בלד מסר. כל ג'וען יג'י ויאכל, כל מעתז יג'י ויפסח. חלסנה נכנעון, סנטג'איה, פי בלד ישראל. السنة نحتون عبي سنت جايا في بلد إسرائيل بني المتلوقين.